חברים צוחקים ונענים, היום כולנו קופיפים. בננה ביד, בננה בלב, כל יום לומדים משהו חדש. שלום לכולם, אספר לכם סיפור על הבננה המפליצה. הבננה מוציאה כריף קטן ואור גדול בראשון, ואני מריח אותה ונכנס לעולם הקופים הטובים. שלום, אני פופציק, אני פושפוש של אישה זקנה שמתה ונפל מהשמיים. שלום לכולם, אני שמוליק הגיפט, אני עושה פלצים מהפה, תראו, נראה ממש כיפות חמוד. קוף קטן, קוף בננה. אני רוצה את הבננה, אני רגיל. בננה ביד, בננה בלב. תראו, מצאתי בננה במדבר. בוא נאכל את הבננה. בננה טובה, בוא נאכל. בוא ניתן. את האמת שרציתי לאכול בננה, אבל את האמת שגם בא לי, חשבתי עליה לפטריות הזיה. לא, שמוליק הכיפות, לא אוכלי פטריות הזיה. בוא חמוד אלי, בוא לפה. אוי ואבוי. בוא, אני בלי חזייה, בוא תאכל אותי. רק ששמוליק לא יאכל את הפטריות. בוא תאכל אותי. אני לא רוצה לאכול אותה כבר. אמרתי לך שהכיפות המצומצם הזה, הוא יאכל אותה, אני אומר לך. שוב, לתת לו אותה. חייב להעלים את הפטריה? מה קורה? הזוג סחים אצלכם. תקשיב טוב, אני צריך להגיע לאיזו מסיבה, קח אותי מהר לפני אני פותח את התחת. אוי ואבוי, שמוליק, בוא ניקח אותך ונטפל בך. יאללה. ניקח אותך לבננה. מה זה? התמזגתי בקוף! צריך להביא אותך. איזה נס זה ששמוליק שלנו ניצל מהבננה. איזה יופי. שקט, הרב רוצה לדבר. ברחו את הקוף, הבננה שמוליק הגיפות, ברחו את אדוני ברחו. הבננה ברחו. איזה צחוקים עם הרב הזה באימא. איזה כיף, אכלנו את הבננה וכולם בריאים ושמחים. עכשיו אני רק צריך למצוא לעצמי קופה, אולי אני ארשם לחתונה במבט ראשון. תראה, אתה מסתכל על הבננה הזה. אוי, חרמן. נהייתי חרמן, אנחנו שרמוטים. חבר'ה, אני חרמן, חייב לתת לקופה בטוסיק. מישהו רוצה להביא לקופה בטוסיק? איך קוראים לך, מתוקה? מה זה? אני אוהבת הרבה בננות בתחת, קוראים לי נוגה. וככה חברים, הסיפור שלנו נגמר. ועכשיו זה הזמן שלי להפוך לקוף. אם שאלתם מה אני הכי אוהב לעשות, אני אוהב לפנק בננות. בואי מתוקה שלי. בואי אני אפנק אותך, בואי. איזה קוף אני נהייתי בגללך. בננה ביד, בננה בלב, כל יום לומדים משהו חדש. בוקר עולה, קופים טובים, יש חברים, צוחקים ונענים, היום כולנו קופיפים. בננה ביד, בננה בלב, כל יום לומדים משהו חדש. בננה ביד בלב, כל יום לומדים משהו חדש.